טוב, זה אחלה, זה לא ציפיתי. ואיפה השפמנים האלה? הם מתו בדוק, נראה לי. מה זה, הם תמיד פה. כל הזמן שאני עברתי פה, אני ראיתי אותם. טוב, זה היה מגניב, זה היה מגניב. בואו אולי תפסתי אותו שהוא עף. לא, אבל זה קשור. אני עוד פעם צריך לבחור. פה או פה? מה עדיף לי? פה או פה? פעם קודמת הלכתי לפה ועכשיו אני הלכתי לפה, יאללה. בכלל לא הלכתי לפה. טוב. הופה, אני שומע שם מעלים שם באזור הנדחה שם. שאני צריך נצא פה את הנוף. רגע. זה מגניב. טוב, הלכתי לשם. כשאני רואה את האיילים או הבמבים האלה, או איך שלא קוראים להם, אם לא רואים אותי, להמשיך לצלם כזה בשקט עד שהם יראו אותי, ואז כאילו כזה אני אסור לי לזוז, כי אם אני זז כזה הם יפחדו. כבר קרה לי איתם כבר. כזה זזתי והתחיל לברוח. אם אני לא זז, הם לא, אם כזה יחשבו שאני בלתי נראה משהו, ואני יכול לצלם אותם. אוי. וואו. מגניב. טוב, הם שמעו אותי. והנה החרא שלהם. הם קרובים. הם קרובים. אבל הם בורחים ממני כי הם כבר שמעו אותי. או, איזה מגניב זה. שנייה. אני אנסה לצלם כזה משהו מגניב. וואו, יש שם מערה, אני מצלם אותה. אני אעשה את זה על C3 ISO 50 חלקי 500, סליחה. וואו, מגניב. מה זה המערה הזאת? יש שם נראה לי חפרו אותה, כאילו, אנשים לא... שזה מפעם כזה. מה אני אעשה מפה, כאילו, מה? לאן אני מגיע? פשוט הולך עד שאני יודע לאן אני הולך. מצאתי אותם. לזרוד. חשוך מדי. אני מתקדם. הם רוצים. טוב, אני אעשה את זה. שלא אאבד אותם. כפוק. טוב. יו! מצאתי רקטה או משהו. אוי, פאק. מצאתי איזה משהו של פצצה.
זה פיוז, יואו, מצאתי פיוז של פצצה. הנה זה יואו. RPG או משהו, לא יודע מה זה אחר הזה. טוב. טוב, הם ברחו, מה זה? יש פה כל כך הרבה דברים על זה, גם מצאתי זה RPG או משהו. הנה אחד, הנה. רגע. איפה אתה הזין? הנה. אין, הם כבר רחוקים מדי. טוב, אני עכשיו יודע רק שהם מתקרבים למקום הזה. נראה לי לשמור את זה, מה זה? זה היסטוריה או משהו? זה RPG. וואו. אחלה נוף יש פה. הנה, תל אביב, כל המקומות האלה, הערים. טוב, יאללה, אני חייב להתקדם. יאללה, אני אתקדם. טוב, אני צריך להתקדם לכיוון שהם הלכו, זה שם כזה. וזהו. איזה שמש. יודע מה לעשות פה. וואו, וואו, איזה שמש, וואו. וואו, אני מסונבר. רואים איזה שמש טובה של הבוקר. אחלה שמש, שסנבר אותי. אני רוצה לראות לאן אני הולך. וואו, אני לא רואה כלום, והם הלכו לשם, איפה השמש. הופה. זה יראה יפה. הופה. לא יצא לי עכשיו לצלם כאילו כל כך הרבה תמונות. סתם כאילו יצאתי בחוץ. זה מקום גרוע. אין פה כל כך מה לצלם. אני זורק איזה פעם באיזה דברים נדירים ש... לא יודע, זה... באז לידך או משהו. מה זה אחר הזה? מה זה? באר כזה. זה כזה... באר. טוב, לאן אני חושב שהם הלכו? לאן הם הלכו? לאן הם הלכו? נראה לי הם הלכו ישר ואז ימינה. לא רואה כלום. כי אני פשוט עיוור, אני אומר לכם, אני עיוור. זה גם אפשר לצלם. זה ככה. כן, אבל...
כזה טוב. וואו, נראה, זה הולך להישבר. טוב, אני לא... זה חצי טון, מה אני עושה מעצמי? שמעתי אזעקה. יש אזעקה נראה לי. אוי, טוב, זה לא קשור אליי. יו! אתם רואים את זה? כן, יש צבע אדום איפשהו. יש פה עירות. הנה, צילמתי אותו. מה עדיף לי לצלם, רקטה או איילים? טוב, אני אמשיך, זהו. אני אסדר עכשיו את ההגדרות אצל C1. C זה כאילו המקשים שיצרתי לעצמי. ופה אני אצלם את זה, כי זה מגניב. אוקיי, C1. C2 עשיתי כאילו לתזוזה מהירה. C1 זה לתזוזה כזאת, רגילה כזאת. כאילו, עדיין שירץ עוד פעם. אתם רואים? זה C1. אני אצלם אותו שהוא באוויר כזה. טוב, הוא נעלם לי. טוב, אני אעלה שם כזה, פה. אוקיי, יאללה, לא ליפול בבקשה. אוקיי, הצלחתי. מה אני יכול לצלם? מה מיוחד עכשיו? זה מה שאני צריך לשאול את עצמי. יש הרבה דברים מיוחדים, יש פה הרבה נושאים. בנים, בנים מתים, בנים חיים, בנים מגרות. טוב. מה אני יכול? כי אם אני אעשה ככה. טוב, יש לי רעיון. בואו נראה אם זה יעבוד. היה פה פריים כזה. כופף. היה פה פריים. רגע נעשה את זה על C3. הופה, מגניב. הופה, חרה. בואו רגע. זה טרי. לא מאמין שעשיתי את זה אחרי זה מגעיל אני. אבל זה טרי, אני יודע שהם פה. אוקיי. הנה עוד אחד. אוקיי, ממש נראה לי פה. רגע, מה זה? יש פה מלא ימים. שכחו לכם יעופו עכשיו. מגניב.